מה שעושים פה היום זה בעצם האקתון או האקתון אקדמי. המטרה ארוכת הטווח של הדבר הזה היא שלמעשה פעם אחת הם יכירו, נגביר מודעות, הם יכירו גם את בעיות האנונימיות וגם את הדברים האלה, וגם פוטנציאלית מתוך הקבוצה הזאת תצמחו לנו חוקרים בדור ההמשך של חוקרי הסייבר במדינת ישראל. שאנחנו מנסה לעשות זה למצוא חולשות בוואטסאפ. אנחנו עובדים על פינגר פרינטינג של בראוזרים. אנחנו מנסים על פי כתובת מייל לנסות לשלוח את הקלט שלנו לכל מיני פרוססורים.